פרק גימל. כי הנה האדון אדוני צבאות מסיר מירושלים ומיהודה משען ומשענה כל משען לחם וכל משען מים, גיבור ואיש מלחמה, שופט ונביא וקוסם וזקן, צר חמישים ונשוא אופנים ויועץ וחכם חרשים ונבון לחש, ונתתי נערים שריהם ותעלולים ימשלו בם, וניגס העם איש באיש ואיש ברעהו, ירהבו הנער בזקן והנקלה בנכבד, כי יתפוס איש באחיו בית אביו שמלה לך קצין תהיה לנו, והמכשלה הזאת תחת ידיך, יישא ביום ההוא לאמור לא אהיה חובש, ובביתי אין לחם ואין שמלה, לא תשימוני כצין עם, כי חשלה ירושלים ויהודה נפל, כי לשונם ומעלליהם אל אדוני למרות עיני כבודו, הכרת פניהם עמתה בם וחטאתם כסדום, הגידו לא חדו, אוי לנפשם כי גמלו להם רעה. אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. עמי נוגסיו מעולל, ונשים משלו בו, עמי מאשריך מטעים, ודרך אורחותיך בלעו. ניצב לריב אדוני ועומד לדין עמים, אדוני במשפט יבוא עם זקני עמו ושריו, ואתם ביערתם הכרם, גזלת העמי בבתיכם. מה לכם תדכאו עמי ופני עניים תתחנו, נאום אדוני אלוהים צבאות. ויאמר אדוני, יעם כי גבהו בנות ציון ותלכנה נטויות גרון, ומסקרות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה, וברגליהם תעקסנה. וסיפח אדוני קודקוד בנות ציון, ואדוני פותהן יערה. ביום ההוא יסיר אדוני את תפארת האחסים והשביסים והסהרונים, הנטיפות והשרות והרעלות, הפארים והצעדות והכישורים, ובתי הנפש והלחשים, הטבעות ונזמי האף, המחלצות והמעטפות, והמטפחות והחריטים, הגיליונים והסדינים, והצניפות והרדידים, והיה תחת בושם מק יהיה, ותחת חגורה נקפה, ותחת מעשה מקשה קורחה, ותחת פתיגיל מחגורת צק, כי תחת יופי. מתייך בחרב ייפולו, וגבורתך במלחמה, ואנו ואבלו פתחיה, וניקעת לארץ תשב.